שלום לכולם, בוקר טוב. היום חם, אין מה לומר. שמעתי על שריפות, על בתים שנשרפו, השם ישמור, ליבי איתם. העיקר שלא יהיה בנפש. פה אני רוצה להראות לכם, יש לי פה שוחת ביוב. חבר'ה, השוחה הזאת זה רק להדגמה. היא ישנה, זה מפירוק. אני רוצה להדגים לכם איך עושים חור ואיך מחברים וכיוצא. קודם כל, אם תראו, פה יש מספר בליטות, שקעים. 1, 2, 3, 4. זה התאמה לכל מיני כתרים, כבר מכינים אותם ביציקה. למטה זה 4 צול, לא משנה זה, אבל השלישי זה 6 צול ו-8 צול אחריו. אני לא קודח חור בארבע צול, אני עולה תמיד סנטים. עכשיו אני מתייחס לזה, זה בתנאי שזה 90 מעלות, הצינור הוא 90 מעלות, אז אני מתייחס לזה בהתאם, נותן סנטים אחד למעלה. למה? הצינורות תמיד באים בשיפוע. אם הם באים בשיפוע, הם עושים את זה מדויק, כך שתמיד יש בעיה עם הפלס, הצינור בפנים מקבל קווץ', זה לא טוב. צריך להיות חלק יפה. עכשיו, אם במקרה יש טיפה סיבוב, טיפה, עד 15 מעלות, אז אני קודח את זה טיפה שמאלה, אם זה נטייה פה. טיפה שמאלה, סנטים שמאלה. למעלה סנטים ושמאלה סנטים. ואז, גם כשמכניסים את הצינור, הוא לא נתקע בדופן הימנית של התעלה. ואני אראה לכם. פה יש לי אתם חדירה 4 צול. תשימו לב, גם זה חשוב. אני משתדל את החומרים שלי לקנות בתלמונים, חנות שנמצאת באזור פה. חנות ידועה. עושים הובלות, אין להם שום בעיה, ממש חנות טובה לדעתי. תשימו לב, זה החלק החיצוני, הוא כתוב על זה 110, זה החלק החיצוני. פה הקטן יותר זה החלק הפנימי, פה יש מגרע תעלה לאורך כל הגומיה, לאורך כל האתם, זה נקרא אתם חדירה, וזה נועד שייכנס בדופן. פה יש לי כוס קידוח, כוס קידוח ו... עם המוביל שלה. אני סוגר את ההברגה, מלביש את הכוס, שימו לב, בפנים יש חורים. אני סגרתי עד הסוף, פותח טיפה עד שהחורים ממול, ואז סוגר מבחוץ. יש פה פינים. הפינים זה לנעילה של הכוס. עכשיו לא יכולה להיפתח, לא יכולה שום דבר, לא לזוז. וכך גם בפתיחה, בפירוק, ניתן לעשות את זה בקלות. הכנתי מקדחה. הכנתי מקדחה. אני מלביש את זה בעדינות. ומוודא שזה תפוס טוב. אני לא רק מוודא, אני משתדל לנעול את זה כמו שצריך עם מפתח. מדוע? היה לי כוס כזה, קצת יוקרתי יותר, כוס כזה שהשאלתי אותו למישהו, והמישהו הזה ברח לו מהמקדחה, הכוס ברח, הלך לביוב הראשי. אז זה לא ככה, צריך לשמור על הציוד. עכשיו פה, אני מסתכל. איפה המגרעת? תשימו לב, עשיתי אותה טיפה שמאלה ולמעלה. מייצב, מייצב את הבריכת ביוב. Thank you.
שימו לב, החלק לא נמצא פה. החלק ברח פנימה. אני אניח את זה. חשוב, בסיום הקידוח, לחפש אותו. הנה הוא. להוציא אותו ולזרוק אותו הצידה. אם הוא נשאר בתוך המערכת, הוא יכול לגרום לסתימה רצינית. טוב, עכשיו. לענייננו, רגע. לוקחים סכין, קלות. קלות, מנקים טיפה, גם מבפנים, גם מבחוץ. שהשבבים יצאו, שלא יישארו השבבים. לוקחים את העצם חדירה. לוקחים את העצם חדירה. לוחצים ודוחפים הצידה. לוחצים ודוחפים הצידה. זה פשוט מאוד. לקראת הסוף, מקפלים החוצה את החלק הפנימי ודוחפים הצידה. וכך הלאה. עכשיו, מעבירים את היד מבפנים על העתם, לראות שהכל חלק ואין כיפולים, ואני מרגיש שזה בסדר, הכל בסדר. הלאה. עכשיו, מוכרים היום תמיד, כשאני התחלתי לעבוד בדברים האלה, מכרו בתוך דליים כאלה, משחה מיוחדת לביוב. משחה מיוחדת לביוב. אני אגיד לכם, זה היה בלגן שלם. אני התחלתי לעבוד עם שמן, שם שמן, גם בפנים וגם בחוץ לגומיה. למה? שאם במקרה אתם טעיתם, רוצים להוציא את החלק, בקלות זה יוצא. עכשיו, אני אדגים, נותן שמן, גם בפנים, גם בפנים, שזה יהיה רך. אגב, יש גומיות מוכרים, השם ישמור, גומיות קשות, מימי מתושלח, לא ניתן לעבוד איתם, קשה מאוד, בלגן שלם. עכשיו, יש קבלנים שרוצים לשים זווית ושמים אותה. אסור לשים זווית בהתחלה, חייב להיות ניפל. עכשיו אנחנו נדמיין לעצמנו שזה בעצם חור של נקבה, ופה זה הזכר. נקבה תמיד למטה. למה? זה בכיוון הזרימה, לא בניגוד לזרימה. עכשיו שמים צינור, עושים לו פאזה. פה לא עשיתי פאזה, כי זה רק להדגמה, אבל פאזה כמו פה. פאזה כמו פה. צורה כזאת, בקלות נכנס. בקלות לא צריכה להיות שום בעיה. ואם אני רוצה להוציא, גם בקלות הוא יצא. אבל מה התכוונתי להגיד מקודם? למה? אם אני הייתי עושה את החור במדויק, הוא היה נוגע לי בתחתית. ושמים לב, עכשיו, אם במקרה החלטתי לשים זווית, תסתכלו כמה היא נכנסה, וגם פה יש מגרעת בליטה לכל אורך הביוב, לכל הבריכה, שמפריעה. ולא נכנס הרבה, מספיק, סטייה קלה, משיכה בצינור, הופ, נשלף הביוב, אין ביוב, לא עובד. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, ויש לנו קבוצה של חובבים במסגרות, השם יצליח דרככם, ושבת שלום לכם.